כי אין בהם חיה, זה קצת בעיה. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות לחלק י"ג, עמודים א' ש' י"א, ש' י"ב, שהוא מספר 8. נקודה ראשונה, כל ג' הראשים דרך אנפין, הם מלבישים ומגלים רק את אחאפ דעתיק. נקודה שנייה, עתיק יש בו צמצום א' וצמצום ב'. ההלבשה של פרצופי האצילות הוא לענייננו ראש דאריך, הוא רק על בחינת צמצום ב' שבעתיק. נקודה הבאה, כל שורשי המחשבה בנויים רק על צמצום ב' ולא כלל על צמצום א'. נקודה הבאה, כל אחד מהראשים של ערך אנפין כלול גם מהראשים האחרים, כאשר לכל אחד מהם יש עצם והתכללות, וכן עצמות וכלים, ובכך הם י"ח בחינות בכלל הראשים. נקודה הבאה, מצד הכלים, מצד הכלים, קורא לג' הראשים נשמה, רוח ונפש, ומצד השפעת האורות קורא להם חיה, נשמה ורוח, או אב, סג, מה. כאשר מבחינת נשמה מתחלקת לחיה ונשמה, כנגד גר דבינה וזה דבינה, ורוח נפש הם כנגד רוח. עד כאן היום, תודה רבה.